אני, מה שאני זוכר את עצמי, אני לא מפחד מאף אחד. לא מפחד. גם אם ממש רוצים שאני אפחד, אני לא מפחד. כשביבי אמר, מפר... לא פחדתי. עכשיו, כשהוא אמר שהאיראנים התקפו, לא מפחיד אותי. אחמדינג'אד גם לא. למה? למה אני, יש לי תכונה בת זונה, שאני מעמיד אנשים במקום. בום, מישהו רק עושה שריר, אני מעמיד אותו במקום, שידע את המקום שלו. זה טבעי אצלי, מלידה. ככה נולדתי. אני, כשנולדתי, הרופא בא, אמר לי, אמא שלי, הבן שלך הכל בסדר איתו, ברוך השם, שוקל כמו שצריך, רק מה הוא... מאמין במקום. אמא שלי נלחצה, חבל הזמן מזה. ואיך היא, היסטריה, צעקות, הם... אז לא ידעו מה זה, לא היה אינטרנט וכל הדבר הזה שיש היום. אז הרופא בא אליי, הרגיע אותה, אמר לה שהכל בסדר, שיהיה בסדר, שאחד מכל 50 אנשים הוא מאמין במקום. בארץ אגב זה אחד מכל 20, זה לא כזה נורא. מה, אפילו טוב. בגן, כשהילדים היו רבים על הקוביות, הגננת הייתה קוראת לי שאני אעמיד אותם במקום. אותו דבר בבית ספר, בצבא. בצבא אני הייתי מעמיד במקום גם פלסטינאים וגם יהודים, בלי איפה ואיפה. איפה שרק צריך אני מעמיד במקום, בום. למה כזה אני? פעם אחת, חייבים לשמוע את זה. הגיע הרמטכ"ל לבסיס שלנו, בהפתעה. אני הייתי ש"ג, ראה שאני בלי גומיות בנעליים, בא להעיר לי. ישר, מול כל המצלמות שהיו שם, הזכרתי לו איך הוא רב עם שר הביטחון וזה לא טוב לנו. ראה שאני מעמיד אותו במקום, שתק. מאז, כולם יודעים, איפה שרק צריך להעמיד במקום, קוראים לי. משפחת הברג'י. קרא לי שאני הולך לאבוטבול להעמיד אותו במקום. לא הסכמתי. רצו לשלם לי הרבה כסף על זה, עדיין לא הסכמתי. ברג'י התעצבן, חבל הזמן. התחיל לצעוק, מי זה החצוף הזה, עניינים, איומים, צעקות, פה, מה זה? איים עליי, איים על המשפחה שלי, תכף ומיד העמדתי אותו במקום, שידע את המקום שלו, למה כזה אני לא רואה בעיניים. זה עוד כלום. אח שלי? אח שלי באמת לא רואה בעיניים. כך הוא נולד כאילו, עיוור. אמא שלי התבאסה מזה חבל, אז מה, נכנסה לי דיכאון. מה זה דיכאון? דיכאון שאחרי לידה. וואלה, מסכנה הזאת. לא הלכה בלידות. ילד אחד לא רואה בעיניים וילד אחר מעמיד במקום. מבאס.